כדורגלן או רקדן. עוד כשהיה ירדן קטן, אבא שלו רצה שיהיה כדורגלן, או אולי כדורסלן, אבל בטח ובטח שלא רקדן. אבא קנה לו כדור אדום והוא התאמן בו יום יום. לפני שידע ללכת בכלל, הוא למד לזרוק אל הסל. ולפני שידע את האוכל לבלוע, הוא אל תוך הסל ידע לקלוע. אבל כשירדן גדל רק קצת, הוא אהב להיות לבד. וכשהוא היה לבד, כל הזמן רקד. גלגל עיניים לשמיים, הרים ידיים ורגליים, בטלוויזיה מתנגנת מוזיקה לריקודים וירדן בעננים. אבא את ירדן לראות רצה, חיפש איזה חור להצצה. אז הוא ראה בדלת חריץ, ומשם על ירדן הציץ. ירדן רוקד ולא שם לב, אבא מתמוגג והלב מתרחב. פתאום הוא נעצר וחושב בהיגיון. הילד יהיה רקדן? לא בא בחשבון. ירדן לא יהיה רקדן, ירדן יהיה כדורגלן. אני רוצה להיות אבא של כדורגלן, ולא אבא של רקדן. כדורגלן הוא גבר, קשוח. רקדן הוא חלש, שעף עם הרוח. ככה אבא אומר, ולא יודע שבעצם רק ירדן קובע. ירדן עכשיו קטן, אבל כשירדן יגדל, הוא יהיה הילד הכי מושלם בעולם. ויוכל להיות גם וגם. על רחבת הריקודים הוא יהיה רקדן, ועל המגרש הוא יהיה כדורגלן.